שמונה שנים כשהופיע בפעם הראשונה אצלי בתוכנית שישי שמח, מאז הפך להיות אחד הכוכבים הלוהטים, הצעירים והמבטיחים של המוסיקה הישראלית העם-תיכונית. היום איתנו ופותחים הכל, מושיקו מור. מושיקו מור, מה נשמע? אשתבח שמונן, ברוך השם, כיף להיות כאן. נצליח לראיין אותך? אני מקווה. לא, צריך להגיד שאתה קצת, אני לא יודע אם להגיד סובל, אבל אתה, יש לך בעיות קשב וריכוז. בעיות חמורות של קשב וריכוז. מה? תשמע, אני היפראקטיבי. אני רגיל לזוז. לא, אבל דווקא על הבמה אתה מתרכז, זאת אומרת, אתה לא יצא ממצב שתברח. אני חושב שזה מתאים למוזיקה שלי על הבמה. למשל, אני זוכר באחת התוכניות שהגעת אליי, אני חושב שהיינו במגדל העמק ביחד. ואז נגיד, אם אני מדבר וזה, ואתה לא, אתה לא... קשה לך להקשיב. אני יכול להיות, אתה יכול לדבר איתי שעה, אני יכול לעשות לך כן, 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 ואני בכלל במקום אחר. זה, זה אולי עניין קיומי כזה, נגיד, כשהסתכלתי, אתה יודע, על הילדות שלך, שכל הזמן היית עסוק במלחמות קיומיות, אז אולי זה כאילו, אתה יודע, מחשבה רודפת מחשבה, מחשבה רודפת מחשבה. כן, מח... זה כבר הפך להיות חלק מהחיים. אתה יודע, מכמה אורך מכיר את הסיפור שלי. זה לא, לא, לא חיים ולא עדות, שום דבר לא היה פשוט. הילדות שלך הייתה מאוד מאוד קשוחה. האמת שכן, אבל אני חושב גם אה, לקחת את זה למקום טוב, כאילו, שאם לא, לא הייתי עובר את כל זה, לא הייתי מגיע ל... לאן שהגעתי. תספר לי קצת, אה, עד כמה קשוחים היו החיים שלך מגיל צעיר? שמע, קודם כל זה לא מבחירה. אני גדלתי בג... מגיל שלוש, לסבא שלי וסבתא שלי, אה, לאבא, אסיר עולם. שפוט 25 שנים. אימא אה, שלי, לא יכלה לגדלתנו לבד, אותי ואת אחים שלי. אתה לא ידעת בהתחלה, נגיד, שבן הזוג של אימא שלך הוא לא אבא שלך הביולוגי. לא, לא ידעתי. אני נחשפתי לזה רק בגיל 18. וואו. כן. אמר לי, בגיל 18 יש לי סוד לספר לך? חשבתי שיש מיליון שניים בצד, <laughs> אני אוכל ליהנות מהם. ואז אה, סיפרה לי את זה. לא היה קל לקבל את זה. הייתי... כעסתי, אני חושב משהו כמו שנתיים. לא גרתי בבית עד שהשלמנו וחזרתי הביתה ואמרתי, צריך לקבל את הכל בהבא, אמא זה אמא, לא משנה מה יהיה, וצריך לדאוג לאחים שלי, וצריך לדאוג לבית ולה, כי היא לא עובדת. <coughs> ואתה יודע, אני חייה מקצבה של ביטוח לאומי, הנה, הנה חוט. ואמרתי לעצמי, וואלה, זה החיים, זה המצב, תודה לשם על הכל. וחי עם זה. כשאתה כועס בכלל באופן כללי, אתה מאוד קיצוני. יש לי בעיה. כנראה שזה נבע מהחיים, מכל זה. אני מזל סרטן קודם כל, ואם אני כועס על משהו ואני נפגע, כש... כאילו, גם כשהמוח רוצה לוותר, ואתה ו... ו... יודע, להגדיל ראש, ויאללה, תשחט, תקדם, פנים קדימה, משהו בלב לא נותן לי, עוצר אותי. וזה אני חושב כאילו מצלקות מן העבר. כשהבנת שאבא שלך... הפיולוגי בבית סוהר, יצרת איתו קשר? דיברתם? האמת שהוא לא ניסה ליצור קשר, אחרי שאמא שלי התחתנה גם לא, לו... שוב, חזרה אליו והתחתנה איתו, עדיין לא יצרתי איתו קשר, אה... כי היה בי המון המון כעס, ובגיל משהו כמו 25-6 התחלתי להיות איתו בקשר לתקופה. של משהו כמו חצי שנה, וראיתי שאין את החיבור הזה, אין את הקליק הזה, ומשהו קבוע אצלי. וגם אצלו, אתה יודע, הוא... אז השארתי את זה ככה, באוויר. אז תגיד, אחרי כל זה, איך אתה מצליח לעלות לבמה, או איך אתה מצליח לייצר כל כך הרבה שמחה, וכאילו זה לא שם, אבל זה שם בעצם? זה קיים אצלי, זה גר אצלי, אני חי עם זה. נושם את זה, שומע את זה כל יום במשפחה, ואין לי הרבה מה לעשות, אני חייב לנתק את עצמי. ללמוד לשחרר את זה, כשאני מגיע לבמה. תגיד, בתור ילד, איפה נכנסת המוזיקה לחיים שלך פתאום? וואו. <אם> קודם כל, גדלתי בשכונה לא פשוטה. שגדלו שם, אתה יודע, אנשים עבריינים וכאלה. מעפולה. כן. בגיל 14 אני מוצא את עצמי לוקח את הרבוקה בבית, מתחיל לנגן. בדיוק יצא המחוז של ראובן המלאך, אתה זוכר? קפה בשניים. עם שי סלמן, הדרבוקיסט, נצחקי, וקפה בשניים. התחלתי להתאמן על המחוזת הזאת, והיה זמן... בכלל לא הייתה בעניין של שירה, עוד, דרבוקיסט. לא, אהבתי לשיר, שעתי בבית, התביישתי את חברים. קודם כל, כיבו אותי החברים, אתה יודע, תוריד, תוריד את המיקרופון, אתה לא יכול להיות זמר, תוריד. אתה לא זמר. המשכתי לשיר בסתר, בחדר והכול. אפילו היה שכן אחד, שצעק לי את מהבית ממול. תפסיק לזייף, תפסיק, תעזוב, זה לא בשבילך. היום הוא קונה כרטיס לופעות. מה <laughs> אתה <laughs> אומר? כן. <laughs> אבל התחלת בעצם את המסלול שלך כדרבוקיסט. <laughs> התחלתי כדרבוקיסט עם זמר אה, עירוני מהעיר עפולה. אה, מצאתי את עצמי בגיל 14-15, תופף במועדוני לילה, אה, מזרחית של פעם, בבגל'ה והזיתים. הכי כיף. הכי כיף בעולם. ומשם הכל התחיל. ואז תפסתי את המיקרופון שם איתו פעם אחת. זה היה שיר של אלי קפקא חלומות. שרתי את זה שמה, ואני רואה שאנשים עושים כפיים, כאילו, מבסוטים. אמרתי לו, אני את את הדרוברוגו, אני מתחיל לשיר, אני רוצה להיות זמר, זהו. החלטת, הרגשת באותו רגע שזה... כן. אתה משנה מיקום בבמה. פעם היה דיסקים צרובים בשווקים, של קריוקי. כן. והיה שם את המחוז של מתוקים, והיה את כל השירים האלה. התחלתי לשיר קריוקי כל יום בבית, עד שביום מן הימים... חבר אומר לי, שמע, בוא תעשה אצלי חפלה בבית, בגינה. וואלה, התחלתי לראות שזה זורם. ואתה יודע, איך זה... כנהוג בחפלות, זורקים עליך טיפים והכול. ראיתי שיש שם פרנסה. אמרתי, הנה הדרך להביא פרנסה. ומשם, אתה יודע, הכל זרם עד היום. אני חייב להגיד שאתה יודע, מהרבה מהדור הצעיר היום, שאנחנו מגלים אותו, וגם אתה חי בתוך הרשת, והיוטיוב, ואתה כבר מהדור הזה ש... לא רק תחנות הרדיו והטלוויזיה, הם היו אור לתגלית הקריירה, אלא באמת כל מה שקורה ברשת מסביב, ואתה מאוד מאוד חי את העניין הזה, אבל עדיין הצלחת לעשות דרך שהרבה זמרים צעירים, היום אני רואה אותם, הם לא עושים אותה. הצלחתי לגעת בתקופה של כל הזמרים המנדטוריים, ואני קודם כל בן אדם בכללי שמאמין בדרך, ויש לי קודם כל אמונה ממש גדולה. גם בקדוש ברוך הוא, גם בכל דבר אחר ש שאני עושה בחיים. אם אני לא אאמין ולא יתמיד, אני חושב שצריך לי... להיות דבר ראשון, אמונה, חריצות, התמדה, להיות צנוע, להיות טוב. והשם מחזיק לך גם. אתה למשל אף פעם לא חשבת על ריאליטי. לא. לא, סבא שלי פעם אחת שכנע אותי לעבור לתוכנית של אייל גולן, ושרתי, וכשנכנסתי בפנים, לה... נפתח התעריץ הזה, ודודו אמר לי, תשמע, אני מכיר את מושיקו 15 שנים, עוד מעט שש. מושיקו זמר, מושיקו חבר שלי, אני לא יכול לשפוט אותו, וככה גם היה עדי, ואז אם אני לא טועה, גם אתה, ו... עכשיו פרגנת שם, ו... זה התנדנד. מה? בסוף הלכתי הביתה. עשית לי עכשיו פרק שאני לא זוכר. באמת? בחיי. אתה חרדתי? בשירים? זאת אומרת, אני יודע שאתה חיית אולפנים. אתה, מבחינתך אם אין הופעה, אז ימצאו אותך כנראה אצל אופיר כהן באולפן, או אצל אבי אוחיון, או אצל כולם, אתה כל היום הולך ומחפש, ומשוטט, וכותב, ו... אני הגעתי למצב שאם לא עונים לי בטלפון, ואני במרכז ואין לי הופעה, אין לי כלום, אני פשוט הולך, מביא שקית של אוכל, ונכנס לשבת איתם באולפנים, לפחות לאכול, היקר להיות שם. מה אתה אומר? אני יומיים בבית, יכול לשאול את אלירן, המנהל שלי. אני יומיים בבית, אני מתחיל לריב איתו. אני מה, מהלך הזה שמשהו... לא זה יכול לשבת בבית, לא יכול לראות משהו, הבית. שמשהו ישתנה, שמשהו ירד וידעך בקריירה? קודם כל כן, אין זמר ש, שיגיד אחרת, מי שיגיד אחרת בעיניי, אז זה לא אמיתי. כי כל אומן אני חושב שלא יהיה לו תקופה, הופעות, או שלא יתפוס לו שיר תקופה, הוא צריך להיכנס לחרדות. זה מפחיד שמחר יראו אותי, אה, ולא יתלהבו, ולא יצטלמו, ו... זה לא כיף, לא נעים. בחרת שיר של חנן בן ארי. כן. לא סתם בחרת אמן על הילדים. אני מחובר לשיר הזה בטירוף, שיר ענק, בכלל, חנן ענק, אתה יודע. אם על לשיר הזה. כן? או אמן על הילדים, שאתה מזדהה גם בתור אבא. ברור. שווה עבור מה שאני אמרתי. אני רואה אותך ככה, כל היום נשנש אותם, ו... ממש... זה כיף גדול, האמת ששם נמצא אושר אמיתי. אתה בא הביתה, אתה מריח אותם, אתה מחבק אותם, אתה... בכלל, כשהם קוראים לי אבא, אני עדיין, יש לי פלשבקים, כאילו, איזה אבא, אני עדיין ילד, מה... המחסור באבא מהילדות. מהילדות? הופך אותך לאבא אחר? חד משמעי. ברור. כל פעם שכאילו, הבן שלי רץ בבית ומספיק שהוא סתם יחליק, התחיל לצרוף לי פה. כאילו, אני מתחיל לירוד. אתה יודע, אתמול באתי עם הופעה וחזרתי במשהו כמו, לפנות בוקר, חמשת בוקר. יכולתי לישון בבית, במרכז. חזרתי לצפון בשביל לישון איתו, להתעורר בשמונה ולצאת לתוכנית, כאילו. צריך להדגיש שיש לך שני בתים, בגלל שאתה נשאר הרבה במרכז. אני על הצי. במרכז, אבל עדיין הבית ואשתך והילדים בעפולה. אני חושב שעפולה זה השפיות, זה כאילו... זה הכן שלי. תגיד, כמה קשה לך המרחק הזה, היומיומי, נגיד, מהילדים, מהאישה? ולתוך זה שבאמת, אני חייב להגיד שאתה אחד האומנים הכי חרוצים שאני מכיר. אפילו בגלל זה ככה עשית את ה... גם דירה פה, גם דירה שם. כמה זה קשה, משפיע עליך? <ת restriction> <ת común> שמע, אני יכול להגיד שכל דבר בחיים זה, זה עניין של הריגל. אימא שלי מקבלת את זה, וטוב לה. אז טוב לי גם, אתה יודע. אני משתדל כמה שיותר להיות עם הילדים. אם אין לי הופעה או שאין לי אולפן, לנסוע ולהיות איתם. אתה לא יכול להיות איתם יותר, יותר משעתיים, זה מתחיל להיות כבר חור בראש, אבל... אה, אה, זה לא קל. יש געגועים, לפעמים אני יוצא שאני מופיע פעמיים ביום וכל השבוע, ובין לבין יש... אה, צריך להגיע לאיזה רדיו, ופתאום יש אולפן ופגישות, אז... אה, מנסה לשלב. איזה מינה באת? הכי טוב בעולם. חוץ מלחליף טיטול. כן. גנים, ללכת. אין לי בעיה. לוקח, מחזיר בין לבין, לוקח אותם בעיר, מסתובב עם עגלה, ילד יד ביד, עגלה ביד שנייה, קונה, מפנק, נותן, לא מחזיר כלום. למרות שאתה יודע שאני גם נותן יותר מדי, וזה לא טוב. בסדר, זה כי אולי לך לא היה יותר מדי, אז אתה מפצה. אני... כן. לא היה לי יותר מדי. תגיד, כשאתה הולך איתם היום ברחוב, מן הסתם, מעריצים, מעריצות, ניגשים, סלפי, הילדים מבינים עכשיו? הילד מתלהב, בן ארבע, הולך לגנת, אומר לאבא שלי זה מושיקו מור. הוא רואה מטוס של הריסוס, אתה מכיר את זה? בצפון יש מטוסי ריסוס. הנה, זה המטוס של אבא שלי. הוא גם נהיה שקרן בגיל ארבע, אתה מבין? למרות שאתה מתאר את הילדות שלך בעפולה לא כילדות פשוטה, אבל לא לא, לא בחרת לברוח משם ולעזור. לא, עדיין כל חברי הילדות שכאילו גדלו איתי... מכל הצבעים, מכל הסוגים. מפעם עדיין חברים שלי, ועדיין מגיעים להופעות, והם אוהבים, מפרגנים, ואני אוהב, ומפרגן. חושב שצריך לשמור על זה, כאילו. לא צריך להשתנות בשביל שום דבר. כל אחד שאתה שומע שירים ברדיו, יוטיוב, או כל מקום אחר, ואומר, וואו, איך בא לי על השיר הזה, איך... חד משמעית. ברור. תן לי דוגמה לאיזה שיר כזה. אמא יקרה. של דודו. כן. לא חסר, יכול לתת לך עכשיו רשימה. אתה מאוד מחובר ל... לאימא שלך, אבל בסופו של דבר אני מרגיש כאילו... אתה קצת טעון עדיין, לא? חושב שזה טבעי, לא? שאתה עולה לממה, אבל אתה uh, שוכח הכל. האמת שכן, אני לוקח בראש שלי שקודם כל חתן וכלה. זה היום הכי מיוחד שלהם, והם צריכים לשמוח וליהנות ולרקוד. מנתק את עצמי. חד משמעית עולה, עם אנרגיות, עם חיוך. ועושים שמח. הייתה איזו תקופה כזאת שפחות נתת שיגעו לך בפרטיות, לא כל כך רצית, והיום נראה לי שאתה הרבה הרבה יותר שלם עם זה, אולי הרבה יותר שמח עם זה, הרבה יותר מקבל את זה כי... כמשענת ש... שלך בחיים. אני חושב ש... זה צודק. אפילו העליתי תמונה פעם ראשונה לסטורי עם אשתי, זה היה אתמול. מה אתה אומר? כן, בהופעה. מה קרה? היא... היא לא אוהבת, היא לא מחוברת לעולם הזה. לא אינסטגרמים, לא טיקטוקים, אה, היא לא מעשנת, היא לא מבלה. זה לא שזה כיף, אני בעד אישה שתמלא ותיכף, אתה יודע, ו... כמו בעלה, אבל אה, לא כמו בעלה בעצם, אני אובר, <laughs> אוהב ליהנות, אבל אה, היא, לא, לא נכס... היא לא אוהבת להיחשף לזה. <laughs> <laughs> אגב, זה מפואר בעיניי שהיא נותנת לך את המרחב המחיה הזה. כן. זה אומר, א', זה מעיד על הרבה אמון, ואנחנו, אתה יודע... בתוך עולם כזה עמוס בפיתויים, ואין ספק שכשאתה גם זמר מצליח ופופולרי, הפיתויים נופלים אה, לידך. אין ספק שזה קשה, יש המון פיתויים, והיא מודעת לזה, והיא השלימה עם זה, היא מקבלת את זה באהבה, היא מפרגנת, היא מגיעה להופעות. אה, זה שהיא לא רוצה יותר מדי להיחשף, זו זכותה. לא נכנס לזה. אתה יודע, היא אישה של צבא. היא קצינה בצה"ל, היא... אתה יודע מה זה אנשים של צבא? היא 13 שנים בקבע. אה, וזהו, חיים מזה ככה. אנטיתזה לגמרי אליך. זאת אומרת, אתם ממש הפכים שכנראה משלימים אחד את השני. אני חושב, עם זה אותו דבר לא היינו מסתדרים. איפה הכרתם? את עד יצחק, בחפלה. אוקיי. חפלה של חברים בבית, במולדת. שרתי שם, והיה לה חבר אחד בחיים שלה. איך שהיא נפרדה ממנו כמה ימים, באתי לנחם אותה. ניחמתי אותה בחפלה. תשמעי, לא מתאים, לא יפה ככה וזה. גבר צריך לכבד אישה, אישה זה דבר קדוש והכול. כנראה היא בעלת המשפטים האלה, ו... וזו התוצאה. אני חושב שאם אני היום אצליח להבין, דווקא זה שהיא נמצאת בעפולה עם הילדים, ואתה מגיע לשם ואתה שומר כל כך על הפינה הזאת, זה טוב. זה לא מטשטש אותך לתוך העולם. שלפעמים אתה כן מטשטש uh, אותו לבילויים ולכל מה שמסביב, לא יותר מדי, עדיין יש לך את האורגן הזה שממתן אותך קצת. קודם כל יוצא לנו לבלות ביחד. אם אני לא מופיע זה חמישי, אני לא אוסף אותה, ויאללה, ליהנות. אם אתה לא מופיע. אם אני לא מופיע בחמישי. ואני חושב שהמרחק גם מייצר געגוע. מחזק את זה, מחזק את הקשר. כתבת על השיר, שרת על השיר, יש איזה משהו שמהרפרטואר שלך הוא עליה, ספציפית, נקודתית. האמת שכתב, שאופיר כתב, לא אני, אופיר ובן אדם אסולים כתבו את השיר "ממא" וכשהשיר נכתב וששרתי אותו, אופיר לא אמר לי שהוא כתב את זה על אימא שלי. הוא אמר לי, כתבתי את זה על אימא אתי, על אימא של הילדים שלך. וואלה. כן, ושאני שר את זה והכל, אתה יודע, אתה מנסה כאילו ל... להיכנס ל... הכל הזה של הרגש, כאילו אתה שר על שלך, ובראש שלי רצה לי תמונה שאופיר אמר לי, כאילו. אז... מתערבב כזה. כן, ממש ככה. אתה יודע לדבר עם כולם. אתה יכול לדבר עם שופט בית משפט כמו שופט, אתה יכול לדבר עם שיחה על הביטוי האחרון, העבריינים כמו עבריין. וזה רק כאילו מעיד על העולם הזה שכל כך אולי היית, כמעט נפלת לתוכו בילדות. וידעת... אני לא מתבייש להגיד את זה, אני נפלתי בתוכו. הייתי ילד שובה, ברור. עשיתי שטויות. אתה יודע, לקחתי על עצמי להשתנות. מה, איפה הרגשת פתאום שאתה... יש לי מטרה. לא, שאתה צריך לעצור, אחרת תגיע למקום הרבה יותר קשה. וואו. אני יכול לספר לך את זה אחרי השידור, אתה יודע, זה לא לכאן, זה יותר מדי עמוק, אבל הגעתי לדברים שכאילו... הרגשת... יכולתי לא להיות בעולם. כאילו לא לחיות פה עכשיו, לא להיות פה. עד כדי כך. כן, ברמה כזאת. שראיתי דברים בעיניים שלי ש... עדיף שנברח. אתה יודע, אני חושב שזמר שז, כמוך, עם כל הדברים האלו שעבר, אני חושב שבאיזשהו מקום אתה צריך הרבה הרבה יותר לספר את הסיפור שלך. דווקא אני חושב כי אני חושב שהיום הדור ה, ה הצעיר כל כך מושפע מרע, <אם> ואני חושב שאנשים כמוך, יש להם את היכולות לכוון למקומות הרבה הרבה יותר טובים, לדעת שאפשר להגיע רחוק דווקא ממקום שאני אני לא מאמין ש... נגיד לפני 15-20 שנה. אני חושב שבשנה האחרונה התחלתי לחשוף את הסיפור. ]ciplinary. כאילו, בראיונות רדיו וטלוויזיה ו... התחלתי ו... לחשוף את זה. אתה יודע, לאט-לאט לא את הכל. יש עוד המון דברים ש שלא סיפרתי בחיים שקשה לדבר עליהם. אני לא יודע אם אתה חלמת כל כך רחוק כשהיית ילד. חלמתי והאמנתי בעצמי, אבל תמיד אמרתי לעצמי גם... מושיקו יש הרבה, תמיד דיברתי לעוד מושיקו, יש הרבה מכשולים שהם לא ייתנו לך להצליח. מה, מה ראית כמכשול? קודם כל, אתה יודע, זה, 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 זה... היום להצליח זה לא פשוט. זה צריך להביא משהו חדש, משהו שאין, ולהשקיע כספים שלא היה אותם. כשאתה אומר משהו חדש, אני יכול להגיד לזכותך, שגם אנחנו שומעים היום הרבה זמרים שעושים אה, רפ שירה כזה. אני חושב שאתה הכנסת את הז'אנר הזה חד משמעית בכל הכוח. אני יכול להגיד שאני אפילו מזהה, נגיד, זמרות כמו הודיעה, ששר איזה סגנון שלך. שיהיה לו אה... בהצלחה. לא, אבל הצלחת, לה... הצלחת להטמיע סגנון. בעיניי אה... אה... זה משהו מאוד מאוד מיוחד להצליח לעשות דבר כזה. אני חושב שההשפעה באה מקאבר שעשינו, של אורי בן ארי, ומשם אה, סלל את הדרך אופיר כהן. הייתי יושב איתו באולפנים ימים ולילות. וקלטנו בהתחלה את טיפוס של חורף, עשינו קליפ 2000 שקל, <laughs> ראינו שהכול זורם וזה מצליח. המשכנו על הקו הזה והתפתחנו עם הקו הזה, ותודה לשם, זה עובד. תגיד, בוא אני אותך שאלה, איפה אתה רואה את עצמך עוד עשר שנים? וואו. אבא ל... אני מכוון לאיזה חמישייה, <laughs> היא קשה לה. מכוון אבל, בעזרת השם. ו... שמח אנשים ערב-ערב. שנהיה בריאים זה הכי חשוב. טוב, יש לך שיר שאי אפשר לתענן ממנו, לדעתי ולטעמי. אם ניקח את שלושת השירים הטובים שלך, מה שאתה הולך לשיר עכשיו, סינגל חדש שנקרא כביש הערבה, לטעמי פשוט אחד היפים שלך. אתה צודק. ונשמע אותו בגרסה אקוסטית, אז... קדימה. כיף. נשאר לי כלום, אין מה יותר לקחת. ולגמור אותי, תמיד את מנצחת. שקצת נמרח לך האיפור, אז אין לי שום סיכוי. תראי לאן הגענו, מה זה נותן לי ששנינו באותה דירה. הדמעות שלך כמו ים, אני צריך סירה. כולם חושבים שאת ילדה טובה כזאת, ירושלים. בקושי גבעתיים. ואם את עצובה אפשר לפתור את זה בלילה עד כביש ערבה. אני ארוץ לאן שבא לך כולם נדפקים מהאהבה שלא דופקת על הדלת תני לי לפחות שעה טובה, אולי תראי הכל אחרת. הימים עוברים ואת עוד לא עוצרת, אהבה כזאת יורדת למחתרת. בשביל מה צריך מילים אם אין לך מה לומר? תראי לאן הגענו, מה זה נותן לי אם לא רואים מפה עתיד. אני אוהב אותך יותר מדי שזה מפחיד. אם לא בערב לא בלילה לפחות בצהריים חכי לי בינתיים. <laughs> ואם את עצובה אפשר לפתור את זה בלילה עד כביש הערבה אני ארוץ לאן שבא לך כולם נדפקים מהאהבה שלא דופקת על הדל נילי לפחות שעה טובה אולי תראי הכל אחרת

שלא דופקת על הדלת, היא לי לפחות שעה טובה. אולי תראי הכל אחר. נגיד תודה רק לנגן של טיור אדרי. שמלווה אותך ומנגן איתך בהופעות גם, נכון? כבר ארבע שנים. וואו. מושיקו, רגע לפני שניפרד, שאלון קצר. תענה uh, לי במיעוט. לא מסובך, לא... Uh, פוסטר של מי היה לך בחדר כשהייתה ילד? את האמת? דודו אהרון. וואלה. כן. אתה מאוד אוהב את דודו, אני יודע שאתה מאוד מחובר אליו, וגם שיר שדודו כותב לך יצא בקרוב. כתב לי את יפה שלי, הוא כתב לי את מה תעשי, ועכשיו הוא כתב לי באלבום החדש, תיקח אותי אליה. איפה הייתה ההופעה הראשונה שלך? <laughs> <laughs> אתה לצחוק או לבכות? במוסך. מוסך. במוסך. אוקיי. עשינו חפלה במוסך, עם מולדת. התקשרו אליי כמה בחורים טובים. הלו, תגיע לפה לשיר. איפה? כתובת, ככה וככה. מוצא את עצמי שמונה שעות, על ליפט יושב. וואלה. כן. זה גם חוויה. מאכל אהוב של אמא. קוסקוס. כמובן. סרט שראית אלף פעמים? תשעה וחצי. כמו כולם. אתה יודע, דרך אגב, אני חושב שזו התשובה הכי... יש מחזמר עכשיו. כן. זו התשובה, אני חושב, הכי פופולרית פה, צ'ארלי וחצי. סדרה... אני מכיר את כל סרטן בורקס. אני בטוח. חכה, תכף נגיע לרגע הזה שגם תצטרך לדקלם לי משהו. הופה. סדרה שאתה ממליץ לנו לראות? אני אוהב אישית גומורה. הופה. סדרה מצוינת. טליאנו. כן. שיר שגורם לך לבכות? לא חייב להיות שלך, של אחרים. חיים משה. איזה? אני עוזב אותך, עוזב. חשבת פעם לחדש? לא, לא מצאתי הרבה חידושים שלך. אתה יודע, רוב הזמרים תמיד מחדשים איזה שיר פה, שיר שם. כל כך הייתי עסוק במוזיקה שלי, אבל כן, אני חושב שיהיה איזה, איזה משהו. הנה, איזה כפפה, זה אחד השירים היפים של חיים, אני עוזב אותה חוזר. עוזב אותה חוזר. אה, יש איזה שיר שאתה מתבאס שהוא לא שלך, היה צריך לשמוע? אמא יקרה. של דודו. אם אנחנו היינו צריכים אה, לדבר על פוליטיקה... חמור גליים. נדבר או לא נדבר? לא מבין. לא מבין, לא רוצה להבין. אתה בבועה שלך, נכון? אני ושלי, זה לא מעניין אותי, פוליטיקה. שיהיה טוב לכולם וזהו. הכי טוב. Uh, בוא נדבר על uh, חיקויים, דיברנו עכשיו על uh, על uh, סרטים, אז חיקויים? חיקויים, אני צריך לשתות איזה כוסית בשביל לחכות, אבל לא משנה. כן, uh... okay, משהו. מי מתעסק זה מי ייקח? <laughs> uh, אם היינו שואלים אותך על פריט לבוש, או... משהו שתמיד חייב להיות איתך בארון, בחדר ההלבשה, רגע לפני הופעה? תחתונים וגרביים באוטו תמיד קבוע? וואלה. כן. אמונות טפלות לפני הופעה? שמע, ישראל, לא טפלות. זה לא טפלות, זה אמונות. אמרתי, זה לא טפלות. אמונות כמו שהן. יש לך קבוצת וואטסאפ? כן. קבוצות וואטסאפ? קבוצת וואטסאפ. אחת? בכמה קבוצות אתה חבר, בוא נגיד ככה. אה, אוקיי, רגע. יש קבוצה למעריצים, יש קבוצה עם החברים, יש קבוצה עם המשפחה. אז גלה לי איזה קבוצה הכי חופרת לך? דווקא המשפחה. כן, חופרים הרבה. מה, מושיקו שלך סרטונים, מושיקו תעשה זה? לא, דווקא, קודם כל כן, ימי הולדת, מזל טוב. לא, אני אוהב לעשות את זה. אני חושב שזה גם מה ששומר עלינו. וזה יותר תקנה לי את זה, תביא לי את זה, אם אתה באזור הזה, תזמין לי את זה. עכשיו, יש לי לב טוב, אני לא יכול להגיד לו. כן, זה, מה שחד משמעית אפשר להגיד עליך, יש לך לב נקי. ולב טוב, אני יודע. איזה טיפוס הכי מעצבן אותך? שקרן, וואו. צבוע... לא, לא, שקרן. שקרן. כן. אני שורף. אני... כן? שורף. ממש. כן. אני יכול להגיד לך שאני, אני אומר את זה בפעם הראשונה פה, כאילו, אני חושב שצביעות אה, זה חלק מהתעשייה שלנו, בכלל, באופן כללי. חלק הדול, גדול. אבל אני שונא צביעות. האמת שבתחילת הפריצה שלי לפני שלוש שנים... אתה יודע, הייתי עם כולם, ולא הכרתי את העולם הזה מבפנים. כשגיליתי, עשיתי אחורה פנה, אני עם המשרד שלי, עם המנהלים שלי, עם השירים שלי. לא מתערבב, שלום וכבוד עם כולם, כן? אשריך, אתה צודק. איך היה בבית ספר? כיף. כן, מקצוע שהכי אהבת? הסתובב בחוץ. זה מקצוע מצוין. אז לא היית הרבה בבית ספר. מכונאות. מכונאות? ברור, אני הייתי מרכיב, מפרק מנועים, בלי שום קשר לזה. אני, יש לי מחלה של uh, ספורט מוטורי, והייתי מתקן בבית ומפרק מנועים לברגי ומרכיב. עד היום אני יודע לעשות את סומת, זה. זאת אומרת, אם מישהו נתקע בדרך ורואה אותך, יכול לסמוך שאתה יכול לעזור לו. הכל. אז אתה יודע, זה גם הוביל לשאלה אחרת. אם לא היית אם זו... אני אפסיק להיות זמר, אני מכונאי. אם לא היית זמר, אז היית מכונאי. כן. מאהבה, אבל. ברור, אני אוהב את זה. יפה. ו... אה, טוב, אני רוצה לאחל לך שתהיה לך קריירה... כיף, תודה רבה. ומהנה. ותשמור על הלב הנקי שלך והלב הטהור, זה בעיניי אחד הדברים הכי טובים אצלך. זה אנחנו, זה בטבע. ושתעשה מוזיקה טובה, זה הכי חשוב. תודה רבה. ועוד שלושה ילדים בדרך לחמישייה. <laughs> משיקו מור, תודה רבה לך. תודה.